ובודה. הוא היה נציג של משרד החקלאות. הוא היה מנהל התחנה. מנהל התחנה הוא היה. להפך, הוא שהזיז שם את הדברים. אם היה לנו בסוף גנרטור, אז זה בזכותו. אז בודה הוא גם איש חזון וגם איש יוזם. אז הוא לקח את החבר'ה ואמר להם, בואו נחפור מקום שיהיה לנו, שנוכל שם לנוח קצת מהחום הזה. אז על יד המעיין הוא חפר בור, אני חושב זה היה 4 מטר על 10 מטר, עומק של מטר בתוך האדמה. מהאדמה שהם הוציאו שם, הם ערבבו את זה עם הסבים של הסבחה, עם החילף והסמר, ויסקו קירות בעובי כזה, חצי מטר. חצי מטר, ואחר כך הוא אסף מרישים שמושלכים, שהצבא זרק בשטח, שם אותם על הגג, גמלים של דקלים, וזה היה פינת חמד להינפש בבחום. זה היה המבנה שהוא הקים לנו.